יש ימים שלא בא לי בערב לצחצח שיניים. היה יום עמוס, אני אומרת, טוב, אני אגרגר משהו, אני אעשה רק מי פה. ואז קופץ לי משפט, only brush the teeth you wanna keep. זאת אומרת, זה לא באמת היה אמור להיות על מברש של שיניים ושיניים, זה היה תשקיע רק בדברים שאתה באמת רוצה שימשיכו להיות בחיים שלך. כמו בן אדם שאומר, אני לא רוצה להיות עם גוף שבור בגיל 80, מה אומר? שאני צריך לעשות ספורט, נכון? אחרת אני אהיה שבור, אין מה לעשות, 1 ועוד 1 שווה 2. אם אני אומרת את זה, רק תיתן צחצוח שיניים, בא לי רק שהשן הזאת תשרוד עד גיל 50, כל השאר לא אכפת לי שיהיה אותו תמיד. זה אומר שלא משנה מה קורה, אני מצחצחת את השן הזה. עכשיו החוק הוא שאם תגידי את המשפט הזה ולא תעמדי בו, המשפט הזה הוא לא חוק יותר. עכשיו מה קורה? אני באה ללכת לישון, ואני יודעת שרק גרגרתי שיניים, ואז המוח שלי מקפיץ לבד. אני אומרת, אל תחשבי על המשפט, ואז המוח שלי אומר, איזה משפט? צחצחי את השיניים, אין מצב שאני לא קמה, אין לי ברירה אלא לקום וצחצח שיניים.